הייתי מתוסבך כבר בילדותי, בגלל שבבית הספר קראו לי יהודי, על כן אני יוכיח שרמי מנואל יותר מכל אחד ידפוק את ישראל. אומרים כי אני שני איני, על כן אני נבחר. אם אני אנטישמי איני, אז מי אני בכלל? אומרים כי ההוא הוא סטפה קינג'ו, על כן ההוא נבחר. אם ההוא הוא סטפה קינג'ו, אז מי ההוא נבחר? מי היועץ של אובמה? רמי מנואל. מי הכי יפה וחשוב? עכשיו כבר יש לי כוח, אני לא משחק, ממני כל אחד רועד ומשקשק, ולאובמה יש בו כבוד בהאוס, אז למתנחלים נגיד יודנראו. אומרים כי אני אנטישמי איני, על כן אני נבהל. כי אם אני אנטישמי איני, אז מי אני בכלל? אומרים כי ההוא הוא סטפה קינג'ו, על כן ההוא נבהל. אם ההוא הוא סטפה קינג'ו, אז מי ההוא נבהל?